לאחר הוצאת סעיף השוחד מתיק 4000, ההופעה של איש התקשורת ינון מגל בבית המשפט הפכה להיות דרמה של ממש. אוי אוי אוי! התובעת יהודית תירוש ביקשה פעם אחר פעם מבית המשפט לחקור את מגל חקירה נגדית, ופעם אחר פעם סורבה. לטענתה הוא סתר עובדות מהותיות מדברים שאמר במשטרה, לעומת דברים שאמר בבית המשפט. תירוש, אני אומרת לך שאתה בהודעה שלך במשטרה לא ציינת בשום מקום התערבויות בענייני פוליטיקאים אחרים. השאלה היא למה? מגל, אני זוכר שהיה ארדן, ליברמן וכחלון. אני זוכר את שלושתם, אנשים שאיתם צריך להיזהר, ולא הבנתי למה, כמו שלא הבנתי עם נתניהו. חלק עיקרי מהחקירה הנגדית שהייתה היום עסק בתורי ביקורת על שחיתות פוליטית שפרסם אלדד יניב, בין היתר על ברק, ליברמן ופועד, וכנגדם נועל מכבש לחצים לעשרה מצידו של המנכ״ל אילן ישועה. ההגנה מכוונת לכך שלא ניתן לטעון לענות חריגה כאשר אירוע כל כך גדול לא נחקר. ינון, אילן היה בטירוף, זה עורר עניין ובעל ערך עיתונאי. זה הביא לטראפיק באתר ואילן השתגע. אפשר להגיד שבאחוזים ההתערבות אצל ברק הייתה גדולה יותר. בן צור, מה המשמעות הציבורית של הדברים של אלדד יניב כתב? מגל, רבה מאוד, במקרה של פועד זה הוביל לחקירה שלו. בן צור, הלחצים מאילן היו יומיומיים? ינון, זו הייתה מלחמת עולם, זה היה טירוף מוחלט. היו לו גם כל מיני טיעונים כמו הם חברים אישיים שלי ואתם לא תהרסו לי את זה, ובגלל שהוא חבר שלו, הוא מוריד טורים ופוגע באתר. עורך הדין בן צור המשיך לחקור אותו על סיבת עזיבתו את אתר וואלה, וטעה על האג'נדות באתר. מגל, הייתה הזדמנות לקחת את האתר הזה למקום אחר, פשוט החריבו את זה בשל התערבויות קטנות. בן צור, ובגלל זה עזבת? מגל, נכון. בן צור, ואין פה נתניהו בכלל בכל הסיפור הזה? מגל, נכון. בן צור, האם האתר וואלה היה אוהד, או שהוא היה בין עוין שרבים וטובים אומרים את זה, לבין מאוזן שמעטים אומרים את זה? ינון, אני חושב שאפשר היה להגיד שהוא היה בין עוין לעוין מאוד. כל המערכת הייתה שמאל ושמאל, רק שמאל. עדותו של מגל טרם הסתיימה ותתחדש מיד לאחר פגרת בית המשפט באמצע אוגוסט. על פי מה ששמענו עד עכשיו, בהחלט יש הרבה למה לצפות. כן.